משהו, הייתם בודקים לתיק המלוכלך הזה, הוא היה פעם שלי, עכשיו זה של אחותי. כמו שאתם רואים פה. נראה לי שיכנסו פה לא יותר מדי דברים. היה כתוב פה רימון, אבל עכשיו כתוב פה רובין. תסתכלו, זה בינתיים נכנס, כל האיפור הזה ודברים שלי. בוא נראה מה עוד. בוא נראה את הבובות פופ. זה בובות פופ. הנה הבובות פופ שלה. תראי כל אחד ואיך קוראים לו. לא, פרינצס. לא. אני לא יודעת משהו מה קומות וסטיטוס. סטיטוס. לא זוכרת. כן, עכשיו אנחנו נשים... דורדורנט. זה נכנס. הכל פה בינתיים נכנס. עכשיו נשים את זה. אולי זה. הבובה הזאת. לא? כן. לא, בפחות, אני אומר זה מידה. ואז חשובה. יאללה. אחרי זה אבא שלי הביא לי מהעבודה שלו. לא נכנס? לא. לא נכנס. השעון מעורר. זה היה פחות כזה מספר. נחווה. אולי... הממתק הזה. יוכבה לי אותו. רגע, אני אבדוק אם יש לי עוד איפור כאן. אז זה אני צריכה לעבוד עליי. נראה לי שאין לך עוד איפור. יש לי, נראה. לא, כי חבאתי כמה ימי איפור שלי. באמת? כן, אני חושבת, לפי מה שאני זוכרת. חבאתי. אני חושבת, אני לא יודעת. אני קצת לקום, לא יודעת על הכיסא הזה. אז יש לו... הנה עוד ממתק שלי. שבקושי כבר מוצאים אותו. את הממתק הזה. הנה תראו. קוראים לממתק הזה טופי. מוצאים טופי. תראי להם. עוד אחד. יש לי פה חיים. יש 2 כאלו. מדבקות ללק. הנה מדבקות ללק של קריסמס. ממתקים של שוקולד. ממתקי יום הולדת. יש לי גם כאלה מסתבר דורדורנט. והנה עוד דורדורנט. מסים. מה יש לי פה בחייל? עגיל ועוד עגיל. פה עגילים. עגילים, בוא נראה. נשים כל שאפשר. כן. רגע. הנה עוד דבר כזה. אלו עגילים. אני ממליצה עליהם. זה הדבר הכי יפה בעולם. הכי טוב. עוד אחד כזה מהסוג. יש לי פה גם סוכריה על מקל. היא בקיצור הילדה הזאת שומרת הכל. נכון. וזה בטעם אני מסטיק. ילדה של שמירה של זבל. אני בדרך כלל ילדת הזבל. כן, שומרת בכל שם זבל. יש פה מספריים. כמו זה. זה זבל אמור להיות, אבל אני לא מרשה. זרקו לי. כאן כל התחשיבים. הייתי פרון שלי שאני הולכת לכן יותר אחד יותר מוצלח. זה כזה. רוצה להכין איתי? יאללה. אז... זהו, בוא נראה אם זה נסגר. רגע, בוא נשים שם גם משחקים. לא, הנה את זה. זה משחק קוקוטקי, זה המשחק הכי טוב בעולם. ואני שיחקתי איתה את זה במסיבת פיג'מות שעשינו. נכון, זה הדבר הכי טוב בעולם. בוא נראה אם הוא נסגר. רגע, בוא נבדוק. הוא ממך לי. אז אם אתם צריכים תיק כזה לטיול, אפילו שכבר אין בו מקום, יש פה גם את זה. יש פה גם כזה שאפשר לשים בו עוד, והוא גם לא כבד בכלל, יש בו קודם. לחלוטין. עליו זה התיק הכי טוב בעולם. אז אם אתם מוצאים כזה, תגידו בתגובות. ואיזה מכל הפרטים שפה הראינו לכם, הכי אהבתם. נכון. ביי ביי. ביי.